אני מכפר ג'לעוד בגדה המערבית. הבעיה הפלסטינאית עד 67 הייתה מוטלת על מדינות ערב. מ-67 הבעיה הפלסטינאית לקחה את ישראל על גבה, והימין נכשל והשמאל נכשל בישראל. למה הימין נכשל? אני אגיד לך למה. אוקיי. הימין רוצה את האדמה בלי אנשים, והשמאל לא יודע איזה שלום הוא רוצה. עכשיו אין מה לעשות, ישראל היא צריכה להחליט או שהיא מדינה דמוקרטית או שהיא מדינה יהודית. נכון. אחד משניים. נכון. אי אפשר שניהם. נכון. שניהם לא הולך. אתמול? לא הולך שניהם. אובמה אמר את זה. תשמעי, אני מומחה לכל דבר. אני מוכן להתווכח עם כל אחד, יש לו דוקטורט בפוליטיקה, בחברה, במה שאת רוצה. בן אדם קורא הרבה, שומע פרשנים הרבה, יש לי ניסיון. ישראל לא יכולה להחליט, היא רוצה דמוקרטית או יהודית. ביחד אי אפשר. היא ביחד אי אפשר. אוקיי. עכשיו, לפי המצב שנוצר בגדה המערבית, המצב הגיאוגרפי לא פנוי לעשות מדינה פלסטינאית. נגמר הסיפור. בגלל ההתנחלויות? נגמר הסיפור. יש לך 3 ערים בגדה המערבית שהם כל אחד מעל 60,000 תושבים. שהם ביתר עילית, על יד בית לחם, אריאל בשומרון ומעלה אדומים. זה מעל 60,000 נפש. אפילו זהבה גלאון תהיה ראש ממשלה, לא יכולה לפנות אותם. לא יכולה. לכן ישראל, לפי דעתי, מה שאני, מ-67, עוד לפני ההתנחלויות, מה שאני האמנתי, עד עכשיו אני אומר את זה גם לרשות, ואומר את זה גם לאנשים אצלנו, ואומר את זה גם לישראלים, גם בימין וגם בשמאל. ישראל צריכה לשנות פניה, הציונות צריך לשים בצד. מה זה ציונות? ציונות זה להקים מדינה. יהודית. הציונות בהתחלה, המטרה שלה להקים מדינה לעם היהודי. הקימו מדינה. היום יש מדינה חזקה, כלכלית, חברתית, צבאית, לכן היא